בעזה אנחנו מתקדמים בשלבי המלחמה. הלילה כוחות צהל נכנסו לשטח צפון רצועת עזה והרחיבו את הפעילות הקרקעית. בפעילות זו לוקחים חלק כוחות חיר, שריון, הנדסה וארטילריה שמלווים באש כבדה. שירות ביטחון כללי וצהל חיסלו מפקדים נוספים של חמאס, מפקדים מחבלים. ביניהם מפקד הכוח האווירי של חמאס, שהיה שותף מרכזי בטבח בשבעה באוקטובר. הומניטרי, לאזרחי עזה, שנעו דרומית לנחל עזה, אנחנו מרחיבים את המאמץ ההומניטרי. אנחנו נכניס היום עוד מסעות של מזון, מים, תרופות. מי שיהיה במרחב הזה, שהוא מרחב מוגן, יזכה למזון, מים ותרופות.